כבוד היושב-ראש, גבירותיי ורבותיי חברי הכנסת, כן, בבקשה. עוד לפני שנולד ולפני שהוקם וקרם עור וגידים והפך למציאות, הרעיון של מדינת לאום יהודית זכה לביקורת שהיא תקפה גם היום. 1939 מחליט הקונגרס הציוני שנאסף בבית מלון בלטימור בניו יורק להקים קומנוולת יהודי בפלסטינה. שנה לאחר מכן כותבת האינטלקטואלית היהודייה חנה ארנט, שהייתה ציונית בדרכה, דרך אגב, לא אנטי-ציונית, שהיא ברחה מהנאצים בגרמניה והשתכנה בארצות הברית, היא כתבה מאמר חריף מאוד נגד הרעיון, והיא אמרה שאתם מציעים לפלסטינים תושבי הארץ אזרחות סוג ב'. ככה היא כתבה 1941. והיא אמרה את המילה פלסטינים? פלסטינה, בטח. פלסטינה ארץ ישראל. ככה זה פלסטיין, נכתב באנגלית. היא כתבה באנגלית, לא בעברית. אני אשמח לראות את ה... טוב, אני מציע לך לקרוא אותה. כמובן, אתה נמצא בעולם הנגדי שלה. רק ביקשתי שתראה לי את הכתוב, את המקור. כי היא, איך אומרים, יש לה תפיסות אנושיות ונגד טוטליטריות ולאומנות קיצונית. אז תקשיב קצת, תלמד קצת. מה אתה חושב כאן על תקן רביואר? סתם, מעניין אותי מקרה היסטורי. היא כתבה בחייך. היא הייתה אנטי-נאצית, אנטי-פשיסטית, אתה פשיסט. אתה סתם פשיסט. תן להמשיך לדבר. לא, אני לא אתן לך להמשיך לדבר. זה לא כללה בשבילך, פשיסט זה מחמאה. אני לא אתן לך להמשיך לדבר. למרות שדבריך דווקא היו מאוד מעניינים. לא, אתה תפסיק עכשיו לדבר. אתה לא תפסיק אותי. אני בוודאי אפסיק אותך. אתה לא תפסיק אותי. אני מבקש מהסדרנים להוריד את הדובר מפה. הוא כן בעליונות לאומית על אחרים. שהוא אנטי-דמוקרט. תודה רבה. ודאי שאני יכול. הנה אני מוריד אותך. מה זה פה? אני לא אתן לך. אני אמשיך לדבר. בבקשה. אני אמשיך לדבר. אתה לא נותן אותי. מה זה? הפשיסטים? בבקשה, אתה יכול לשבת. הפשיסטים משלם פה. זה בדיוק הפשיסטים מה שאתה עושה. אתה פשיסט. אתה פשיסט וגזען. בושה וחרפה. רבותיי חברי הכנסת, לא ביקשתי להוציא את זחאלקה, ביקשתי להוריד אותו מהדוכן. מבחינתי חבר הכנסת זחאלקה יכול להישאר לשוב לכיסאו. נעשה בהחלט בהתאם לתקנון. איזה תקנון? בהחלט בהתאם לתקנון. מי שמקלל חבר כנסת אחר, או בוודאי את יושב הראש, לא יכול להמשיך לדבר, הדברים ברורים ופשוטים. אני חושב שמי שקם להגן על התנהגות כזו צריך לפשפש במעשה. רבותיי, יסכם. על זה בדיוק דיברה על הארץ. על זה בדיוק. תכנתי לחלוטין. תודה רבה. ככה זה מדויק. וכן חן לכם חברי הכנסת הערבים. יסכן את הדיון חבר הכנסת יובל שטייניץ, בבקשה. מה קרה? זהו, השתלטת על הכנסת? אני אמרה על אנשים כמוך. אני אמרה על אנשים כמוך.
מבקש לזמן זחאלקה יציל את דיבורו. יש לך כבוד עצמי. אני מודיע כאן לחברי הכנסת, מי שיחנה את חיילי צה"ל רוצחים לא יישאר במליאה ולו שנייה אחת. זה לכבודי, החוצה, תעמוד, עכשיו, תעמוד מכאן, אל מול ישר החוצה, פשיסט, ישר החוצה, נאצי מיד, כמוך, מיד החוצה. יושב ראש בבקשה. שמייצג רק את הנאצי. מיד החוצה, מיד החוצה. רבותיי חברי הכנסת, דמו של חולה דיאליזה בעזה אינו סמוק יותר, או חולת דיאליזה בעזה אינו סמוק יותר מדמם של חיילי צה"ל שיאלצו חלילה וחס להיכנס לשם על מנת להפסיק את הטילים והטרור שמוטח על אזרחינו. ולכן אני קורא מכאן לראש הממשלה, שאנחנו כולנו מאמצים את ידו ומחזקים את כוחו בשעה קשה זו, לפני ששולחים את חיילי צה"ל אל תוך עזה, פשוט להפסיק להם את החשמל.